שעה באסדף מבוא, ואנחנו מתחילים עם השורה ה-16 מלמעלה. עומר רבי יהושע בן לוי, פעם אחת הלך רבי לדיוספרה. זה שם מקום. והורה במנורה כרב שמעון בנר, זה המשפט המצוטט. הורה במנורה כרב שמעון בנר. אז הגמרא מסתפקת והיא מבררת. מה המשמעות של המשפט הזה? יכול להיות לו שתי משמעויות שונות. היא באה ילהו. האם הכוונה הורה במנורה כמו שרב שמעון מורה בנר להתירה? זאת אומרת שרבי יהושע בן לוי מספר שרבי הורה גם מנורה להתיר. או דילמה, לא ככה. תחלק את המשפט לשניים. הורה במנורה, מה הוא הורה? לאיסורה. פסיק. כמו שהגמרא למעלה הסבירה, שמנורה שיש בה סדקים שנראית כמו פרקים צריכים לגזור עליה וכרב שמעון בנר לאתרא. נשארת הגמרא בתיקו. רב מלכיה איקלה לבי רב סמלי. וטלטל שרגא וטלטל שם נר אחרי שהוא קבע כרב שמעון. ואיקפת רב סמלי. רב יוסי גלילה איקלה לאתרי דרבי סיבר רבי חנינא וגם כן טלטל שרגא אחרי שהוא קבע ואיקפיד רבי סיבר רבי חנינא. רבבו כאשר כי יקלה להתרי דרבי יהושע בן לוי שהוא פסק בעמוד הקודם כמו רב שמעון אבי מטלטל שרגא כי יקלה להתרי דרבי יוחנן שהוא פסק כמו רב יהודה שיש מוקצה לו לא אבי מטלטל שרגא אז גם מה שאתמון אפשר רב בו הוא איקר רב יהודה סביר עלי לעבד כי רב יהודה תמיד לחומר אי כרב שמעון סביר עלי לעבד כי רב שמעון עונה הגמרא לעולם כרב שמעון סביר עלי שהוא סובר שאין מוקצה ומשום כבודו דרבי יוחנן הוא דלא אבי אבי אבל לתרץ הפוך אי אפשר, אי אפשר להגיד שהוא סובר כמו רבי יהודה ומשום כבודו לרבי יהושע מלוי הוא היה מטלטל ועושה איסור. אומר רבי יהודה שרגא דמישכה נר של שמן שרי לטלטולה זה לא מאוס וכמו רב שמעון שסובר שזה לא מוקצה אבל דנפטה שעשוי מנפט והוא מאוד מסריח אסור לטילטולה, זאת אומרת, אפילו רב שמעון מודה שזה מוקצה כי זה לא ראוי אלא להדלקת נר, לא למשהו אחר. רבי ורבי יוסף דאםותר ואיו דנפטה נמי שורי לטילטולה, גם מותר. אומרת הגמרא, רבי ויקלה לבי רובן. הבי מייסן בי קרי בתינא. היה מרוח טיט על הרגליים של רבי אביה. ‫הטיבי הפורייה קמי רובה. הוא ישב על המיטה לפני רובה עם עתית. ‫אי רובה בגלל הטינוף של המיטה. בוא אלה ציורי. אז רובה רצה לצייר אותו עכשיו בשאלה. אמר לו, אז רובה שואל אותו, ‫מה איתי מרבה ורבי יוסף דאב בתרווה ‫הושרגת משור אלה לטינטולה? אמר לו, הואיל לך, זה לי כיסוי במון, ‫אפשר לחסות בכלי הזה של הנר נפט, איזה מון, איזה כלי. אז שואל אותו רובה, אלא מעתה כל צרורות שבחצר מטלטלין, הואיל וחזה לכיסויה באומנה? בסוגריים, אומר החתם סופר, שרובה רצה, לה... הוא ציפה שרבי איביה באמת יענה, שאין אוכלנם באמת מותר, כמו שרובה בעצמו סובר לקמון לקראת סוף המת... המסכת. ואז רוב יגיד לו, אז למה לא לקחת איזה חתיכת חרס והורדת את הטיט והרגליים? אבל לא, הוא, אמר, הוא ענה תירוץ אחר. אמר לא, באמת כל הצרורות אסור. אבל את הנר של הנפט מותר, מה ההבדל? האי כתורת כלי עליה. הנלה כתורת כלי עליה. ומה הראייה שתורת כלי זה משמעותי? מילותניה, השירים, זה צמיד ששמים על הרגל. והנזמין, והטבעות, הרן ככל הכלים הניטלים בחצר. אף על פי שאסור <אף> לצאת בהם לושות הרבים, הם לא נחשבים לבוש, אבל <אף> בחצר הם נטלעים, הם לא מוקצה. ואמרו למטם, הואיל והיא כתורת כלי עליה. אז <אף> אומר רבי ויוחנן, הואיל והיא כתורת כלי עליה. אמר רב נחם בריצור, ברי רחמונן רוב אל הרבי ויהן. אומרת הגמרא, רומי לאביי לרבי. אביי שאל קושייה את רבי. תניא. מותר השמן שבנר ושבקערה עשו ורבי שמעון מתיר עלמא לרבי שמעון לי מוקצה ורמינו רבי שמעון אומר במסכת ביצה כל שאין מומו ניכר מערב יום טוב בחור כזה שאסור לשחוט אותו בלי מום כל שהוא לא היה ניכר מערב יום טוב אין זה מן המוכן זה מוקצה מה קרה פתאום רבי שמעון סובר מוקצה עונה לו אוכי באוכי השתעת אדם יושב ומצפה אמתי תכבן ערו הוא יודע שהנר הולך לכבות אז הוא אומר מתי שזה ייקבע אשתמש בשמן אבל אח האדם יושב ומצפה מתי ייפול בו מום? מי אמר דנפיל בי מומה? ואם תמצא לומר שכבר דנפיל בי מומה מי אמר דנפיל בי מום קבוע? ואם תמצא לומר דנפל בי מום קבוע שיתיר את הבהמה אבל עדיין מי אמר דנזדקק לחכם? אסור לשחוט כבש אסור לשחוט בחור אם החכם לא ראה ואמר שזה מום מותר אז לכן הוא מסיח דעתו ממנו. מוסי מרום ממרחום, הם מפירים נדרים בשבת ונשאלים לנדרים שאין לצורך השבת. למה? ועמי לימה, מי יאמר דמזדקק לבעל? מי אמר ש... אולי תגיד שהאישה מסיחה גדעתה מזה, כי מי אמר שהבעל יסכים להפר לה את הנדר? עונה הגמרא זה לא קשה כן, רב פינחוס <אח> משמי דרובה, למה רב פינחוס משמי דרובה, כל הנודרת על דעת בעלה היא נודרת. זאת אומרת, <אח> רש"י אומר, <אח> על מנת אם ירצה הבעל. אז היא סומכת עליו שהוא מזדקק לה ביום שמו והוא יפר לה את הנדל. תושמע, נשאלים נדרים של צורך השבת בשבת. אז גם פה תשאל, ומה לימי ממי אימר דמזדקק ליכך? עונה גמרא, שמה זה לא כזה בעייתי, למה? הטמי לא מזדקק ליכך, המסגי ליה בגימי לדיוטות. אבל לא חצי הבכור, מי אימא זה מזדקק לי חכם? לא מספיק שלוש הדיוטות, רק באיזה מום כזה, מחוסר רגל. טוב, רומלה אבא אליה, אליה רבי יוסף. אבא שואל את רב יוסף ככה, מי אמר רב שמעון כבתא מותר לטלטלה? אז אנחנו מדייקים כבתא, אם לא כבתא לא? למה לא? מה איתה? מדיל מבעדת דנקית לה כבתא? אתה מפחד שזה יכבה? אז מה אם אתה מפחד? הרי יושמיני לרב שמעון דאמר דבר שמתכוון מותר. ותניא רב שמעון אומר גורר אדם מיטה גורר אדם כיסא מיטה וספסל על מקום ש... על האדמה שיכול להיות שזה יחרוץ חריץ בקרקע וזה יהיה מלאכת חורש אבל הוא בלבד שלא התכוון לעשות חריץ. אז רב יוסף תירץ בהתחלה כל איכן איכם יכווני כאיסור הדור הייתה אז כי לא מכוון גזר רב שמעון. היינו, מי שמכוון לכבות את הנר, הוא יובר על איסור דאורייתא. כשהוא לא מכוון, אז הוא רק מטלטל את הנר, רב שמעון אומר לו, לכתחילה לא תטלטל. שלא יכווה הנר. אבל, עוד פעם, כל היחד היחידכי מכוון היא כאיסור דאורייתא, כי לא מכוון גזר רב שמעון בדרבונו. אבל כל היחידכי מכוון היא כאיסור רק דרבונו. כאן גם אם הוא באמת יכוון לחפור חריץ עם הספסל זה לא איסור דאורייתא, למה? כי זה לא דרך החופרים זה נקרא חופר כי לאחר יד אז כי לא מכוון שורר רב שמען לכתחיל כך תראה אצל רבי יוסף בהתחלה. ואוסיף רובד הוא הביא לו משנה מפורשת בכלאיים מוכרי כסות מוכרים כדרכם את הבגדים של הכלאיים לגויים ומותר להם גם ללבוש את זה כאילו לדגמן עם ה... עם הגוף שלהם אבל הוא בלבד שהוא לא מתכוון ליהנות, שלא לא מתכוון בחמה מפני החמה או בגשמים מפני הגשמים הוא לא מתכוון ליהנות מהבגד הזה אלא הוא רק לובש אותו שכולם יראו את הבגד ואז הגויים יקנו והצורים שרוצים להחמיר הם מפשילים במקה לאחוריהם ועל זה תולים את הבגד שואל רובה אברוכי דרכי מכוון אם הוא יכוון, יכוון ליהנות איסור דורייתא יקה כי, כי לא מכוון שער רב שמעון לכתחילה אז היסוד שרבי יוסף אמר לא נכון, אלא אמרו ו... הנח לנר שמן ופתילה. אתה יודע למה כל זמן שזה דולק רב שימא מודה שזה אסור? הואיל דנעשה בסיס לדבר האסור. מה זה הדבר האסור? השלבת. השלבת היא דבר האסור, זה בסיס. לכן במוקצה כזה רב שימא מודה שכל עוד שזה דולק, הכלי תפל לשלבת. אבל לא מצד חשש כיבוי. עד כאן דף מבוא.